אוי שנקרא פנה שלו. לא, יותר מזה, יותר מזה. אבל הפשע הזה, קוראים לו הפשע שנקרא לחייב את האפשרי. למה? כי זה אפשרי שלא תגיע, אבל אתה אומר, אני לא אגיע. אבל זה רק אפשרי שלא תגיע. איך עכשיו, לא נושניה, איך עכשיו אני משנה את השפה? כאילו... אבל אני חושב ששיעור, כל שיעור... בסדר, לא, אבל אני צריך כאילו... עד שלא תגיד. אין כאילו איזה שיעור. אני לא רוצה. רגע. חברים, התשובה פשוטה. השפה שלך היא מבטאת את המחשבות שלך. כשההבנה שלך תשתנה, צורת החשיבה שלך תשתנה, וגם השפה שלך תשתנה. אין דרך קיצור. מה אני לא מבין פה בדרך שאני כאילו מתבטא? מה אתה לא מבין? אתה לא מבין את האמת. אתה לא מבין שבאמת זה רק אפשרי ולא מחויב. אם היית מבין, אם היית מבין שמה שאתה, תראה, שאתה מסתכל על מזגן, אתה לא אומר זה תרנגול, אתה אומר זה מזגן, אתה מבין שזה מזגן. נו, אז אתה יכול להגיד, אתה בטוח שזה מזגן? לא, זה לא משנה, תקשיב. אם אתה היית מבין שהמחשבות שרצות לך בראש הן רק אופציות ולא מחויבות, אז לא היית מתייחס אליהם כאל דבר מחויב. אני באמת אומר, כן מבין אותי. אבל אמרת עכשיו, אמרת את האמת. באיזשהו מקום אתה מבין את זה. ובאיזשהו מקום אתה לא מבין את זה. וגם את זה עצמו, באיזשהו מקום מבין את זה. אבל גם המחשבה שזה לא מחויב, היא גם מחשבה. גם זה לא מחויב. אין לי מה שאבין את זה. רגע, אבל זה מקום שאפשר להגיע אליו שהוא יכול... זה לא מקום בשכל שהוא צריך להגיע אליו. תקשיבי, להגיע מחוץ לשכל, זה בשכל. מה זאת אומרת בשכל? מחוץ לשכל, נגיד שאת צריכה לצאת מהחדר, דוגמה. כדי להגיע לשם, את חייבת לצעות בחדר, נכון? אם את צריכה להגיע לשם, את יכולה מפה להגיע לשם בלי לעבור פה? אי אפשר, צריכה לעבור. כדי לצאת מהשכל, אתה צריך או להפסיק להשתמש בו לגמרי ואז אתה בחוץ, או להשתמש בו עד הקצה ואז אתה בחוץ. מבינה? זו שאת רוצה לצאת מהשכל, אל תשתמשי בו. ואחד אחת, לא צריך שום דבר, בלי מאמץ. תפסיקי, זאת אומרת, לא יכולה. תשתמשי בשכל עד הסוף. מבינה? אם הוא היה משתמש בשכל שלו עד הסוף, אז היית מגיע למה שיש בחוץ. וכל פעם שתרצה לצאת מהשכל, אתה לא צריך להפעיל אותו עד הסוף. אבל זו, שאני פיסיתי כאילו שתי דרכים. רק בוא נעשה ניסוי. בוא תנסה עכשיו לדבר, את אותו דבר, אבל תנסה לא להגיד דבר שהוא לא נכון. עכשיו רגע, זה לא אומר שאל תגיד. תגיד איזה דברים כפי מה שהם. את האולי... ניסיתי בבית לעשות, כאילו שאני שואל שאלה, או שיש לי רצון, להסתכל מעבר לרצון. כאילו לפני, אבל אם דוגמה אני שואל שאלה, דוגמה עכשיו אני אוכל, סתנו אני רעב, ואני בא לאכול, זה אפשרי מחויב. ברור שזה אפשרי. למה אני רוצה לאכול? מה אמרת? זה אפשרי? לא, שנייה. מה אתה ברור שזה? לא, שנייה. זה אפשרי או מחויב? שנייה. זה אפשרי או שזה מחויב? ברור. אז כאילו, זה אפשרי. זה בעיניי. אבל בעיניי. אתה לא רוצה שמירה. יש פה עניין. כן, כאילו זה לא לחייב או כאילו מחויב. כן. זה מחויב. זה סתם, נראה לי סוג. בואו, רגע, תעשור. שנייה, אבל לא. אני רוצה להגיד לו משהו עליך, תקשיב. אתה אומר, מה אנחנו צריכים את כל החפירה הזאת, נכון? עכשיו תסתכל. עכשיו, שנייה, מה אתה בעצם אומר? אתה אומר שאתה מרגיש טוב גם בלי זה. נכון, טוב. תעצור, אני מבין, עכשיו תסתכל. למה אתה מרגיש טוב עכשיו? למה אתה מרגיש טוב? כי לפני שבאת לפה, היו לך אמונות, וכשחשבת שהן מחויבות, ועכשיו, כשהיית פה, גילית שהן לא מחויבות, רק אפשר להיות. זאת אומרת, תראה איזה חוויה חווית שהמחויב הפך להיות אפשרות. שחרר. אתה היית בטוח שזה ככה? אין לי ספק. עכשיו הוא לוקח את זה צעד אחד קדימה. הוא רוצה שכשהוא צמא למוות, להשתחרר גם מהחוויה שהוא חייב לשתות. גם מזה הוא רוצה להשתחרר. שאלה באותו שאלה שהוא... מה שאלתי? אני שואל, אתה מדבר עם עצמך במילים? או שתוך כדי השכל... לא, במילים לא צריך, במילים לא צריך. במילים לא צריך, ברור שלא צריך. לא, במילים לא צריך. יש הרגשה שום דבר עם עצמו במילים. גם, זה בסדר. אני חושב שאם הוא מדבר עם עצמו,
אם הוא מדבר עם עצמו במילים, רגע, אם הוא מדבר עם עצמו במילים, אני חושב שהפתרון שלו זה שהוא צריך לדבר עוד יותר במילים, ואז הוא ירגע ואז הוא יפסיק לדבר. מה שאתה אומר, מה שכאילו הגעתי, אני מסוגע שכאילו אני כאילו צמאת, אני מגיע, כאילו יש את המשחק אפשרי, הם חויב, אני מגיע שזה אפשרי, טוב, תסתכל על זה. זאת הבעיה, שהגעת לזה, לא, זה אפשרי. לא, אתה מסתכל. אוקיי. אני כאילו מסתכל, ואז אני אומר, יש לי שאלה, אבל אני מעצבי רק שנייה. אני באיזשהו מקום מבין. מניח הנחה שאם אני אשאל שאלה, יהיה לי עוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, על מה דלופן סופי, למהות של כלום. מניח, אוקיי. מה אתה למה עצמי? ואני צוחק על עצמי, דחת. אז הוא כי אתה מניח שאם תשאל תגיע לכלום, אתה לא בטוח. שנייה, אם היית בטוח, היית שם. אני כבר דיברתי על ניסוי, רק כשכאילו מדברו איתך המילים, כאילו. אני חושב ככה. ואז פתאום גם אני פעמים כאילו, כמה שניות כזה מעין נעלם, לא יהיה 100%, ואין כאילו טיפה כזה... מבריז. מבריז לעצמי. לא זה מודע, עזוב אותי, נו, ומה הבעיה בזה? אה? מה הבעיה בזה? היה, אז אני חושב את הבעיה. אז אני קשר לשאול. ואז אני מגיע עוד הפעם לשאלה. שאני שואל אותה, אני יודע, יש לי שאלה, אני מסובה, מהות, נגיע לכלום, בערך. ואני לא מצליח, כאילו, לפרק אותה, לפתוח את הדלת בדבר הזה. אתה יודע מה חוסר אותך? שאני רוצה. שאתה לא לוקח אחריות. אני כל פעם מחליף משהו אחר, אני צריך לגוון, מה אני עושה אותך? צריך לגוון, להחליף מול זה. עכשיו בוא נגיד שלא לוקח ראיות. אתה למדת מלא מידע, אבל אתה לא מוכן פעם אחת לברר אם הוא נכון עד הסוף כן או לא. אני לא מבין, איך בכלל אני מסוגל לברר מה נכון ומה לא נכון? תתרכז, תתרכז. בתוכך, אתה לא החלטת שאתה תסיים עם הפרויקט הזה. הבנת? אתה מספר לי מלא שאלות, ובתוכך, אם עכשיו היה שריפה, היית בורח, בטוח שאתה בורח, אתה לא החלטת שאתה סוגר את הנושא. אתה מבין? אתה לא אמרת, אני עכשיו מפצח את זה, ולא אכפת לי מה קורה, אני סוגר את מבין. נכון? אני שקלתי ללכת פעם, לברוח לי עוד כמו איזה 5 שנים. זה לא הפועל כמו עוד כמו, זה לא הפועל כמו עוד כמו. נכון? יש לנו שלם מקום מי שבעוד הוא חכם? לא, אני שם זרקתי שם כאילו פתיחה, לא בקטע של... אני בא להגיד שאתה משתמש בו מלא מושגים, זאת אומרת, אני כבר מבין שלכל שאלה, התשובה, אין שאלה אחת, כלום, מרות סיפורים. אבל כשאתה מדבר על זה, אתה מדבר על זה על דברים שאתה מבין אותם ברצוף השור. אתה מדבר מלא תיאוריות, שאתה מבין את זה, אבל אתה מבין את זה כאילו ככה כזה. אתה לא, הנה כיסא, אתה מבין כיסא, מגיע, אוקיי? אתה לא באמת כלום, ממש, אין, יש, אחד, שתיים, אתה מבין? ואז האחד, ויש, ואין, אז אני לא מבין מה אני רוצה, לא דרך לי זה. אתה מבין? אתה צריך לקחת אחריות. מה אני מדבר פה? מה באמת עומד שם מאחורה? כמו שאתה, יש לי שאלה, אתה עובד, נכון? בעבודה שלך, אתה מקצועי, אתה מקצועי. כשאתה נוגע במשהו, אתה נוגע בו, אתה נוגע בו, נכון? כן. אתה כאילו, כל סוכה שם, יפה. כשאתה מדבר על המושגים האלה, כן, ואם אני אשאל, אני כבר יודע מראש שאני כבר מניח שלא זה שוכר, אז אתה שם? או שאתה, כן, ויש שם, אתה רואה שם? אני אגיד לך מה קורה. הייתי כאילו יותר במושגים, ואז פתאום שהבנתי, כאילו, שנכנסתי הקטע הזה, שכאילו, שאני חצי-חצי, כאילו, שאני לא פה ולא שם, שאני כאילו... שבאיזשהו מקום אני עושה, אבל אני כלום. מה שקורה אצלך, ואז, זה שאתה אומר דברים נכונים. אבל אין לי את הפיינשטיין, את הטאצ' לעשות אותם, כאילו. אני מבין, כן, נכון, יקרב לי, הלכה, בסדר. אתה רוצה להקשיב שנייה. אתה אומר דברים שהם נכונים, אבל אתה מאמין בהם, אתה לא יודע אותם. תקשיב, יש פה שולחן, יש שולחן. אבל אם מישהו אומר, עכשיו אם מישהו עוצם את העיניים ואומר, יש שולחן, הוא שקרן. הוא מאמין שיש שולחן, למרות שיש, אבל הוא מאמין שיש, הוא לא יודע שיש. אתה מביא לנו תיאוריות על המציאות לעצמך, אתה מביא תיאוריות שהן נכונות, אבל אתה לא יודע שהן נכונות, אתה מאמין שהן נכונות, במקרה הן נכונות, אבל אתה לא יודע. נכון, נכון, אני אגיד לך למה אני כאילו בזה, כי קראתי כאילו מהרבה אנשים, לא, לא, שנייה, שנייה, וכולם כאילו שרים באותו... איך מגיעים לזה, אז איך מגיעים? שנייה, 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 מה אתה שם בראש עובוד, הכל אלה? המנגינה היא אותו דבר, המילים הם אחרות, ובוא נגיד יש לי קצת אינטליגנציה מסוימת, ואז אני כאילו רואה את התמונה. אתה מאמין שנייה, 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 נכון, נכון,
זה מה שאמרתי לך, זה אימג' מסוים. זה לא שלך. זה לא ידע שלי, זה לא הבנה שלי, נכון? זה העניין. אבל יש דברים שיש לי ידע שלי, ואני לא מצליח לקבל אותם, זה כאילו, אתה יודע, זה מעין חן סביבה. כאילו לקחו אותי. הבנתי, רגע, הבנתי. כי גם הדברים, אתה אומר שיש לך את הידע שלך, עדיין אתה לא מצליח להרכיב את הדברים. אני חושב שזה כבר, שקרו לי חוויות, כאילו, שאין לי, אבל אני... אין, זה קרה, בום. אני מסביר לך, תקשיב. כי גם אתה אומר שגם מה שאתה יודע שלך, אתה לא מצליח להרכיב איתו דברים חדשים, נגיד, בסדר? זה כי מה שאתה יודע, אתה לא יודע אותו מספיק טוב. זה כמו, אתה יודע לעשות את העבודה, אבל רק חצי. מה, אתה יודע חצי, טוב חצי, אבל רק חצי. זה כמו נגיד שיש לך, צריך לבנות ארון, אתה יודע 100% איך מחברים את הברקים, אבל אתה לא יודע שם. אתה מבין? עכשיו, אתה אומר, מה זאת אומרת, אבל אני יודע 100% איך עושים את זה, נכון, אבל לא את הכל. אתה צריך שהכל יהיה שלך. אז אני אעזור אומץ ואני אשאל את השאלה כמו שצריך, מה אני עושה? אבל אני יודע... לא, לא, מה, כאילו, השאלה היא אם באמת יש מה לעשות, כאילו? כאילו, אני עוד שאלה, כאילו, כאילו, שאלה שלו. תעצור. יש לי שאלה בשאלה שלו. תעצור, שנייה. נכון, אז אתה אומר סתם, יש לי, כאילו, יש לי שתי כלים, אני. ממך לקחתי שתי כלים. עכשיו תספר לי סיפור, בוא נתקדם לשאלה. אתה חושב? אני בטוח. אתה בטוח? בשאלה? תרשום אפנטית, בסדר, אנחנו נתקדם. נגיד לך את האמת, תפרק כל אמונה,